ויסעו כל עדת בני ישראל ואין מים לשתות העם וירב העם עם משה ויצמא שם העם למים למה לא ניתן להם מים לפני שצמאו וצעקו אל משה והרי זה הכרח גמור לקיומם, אי אפשר לחיות בלי מים. אז למה לא ניתן להם לפני שצמאו וצעקו? הביאור בזה, הנה תכלית הבריאה היא שנכיר את טובות הבורא יתברך שמו ושהכול מאיתו. אם לא נכיר את טובות הבורא ושהכול מאיתו אז אנחנו לא נכיר טובה השם ולא נהיה מחוברים אליו כאילו לא אנחנו חיים בזכות עצמנו לא צריך לפנות אליו לא מרגישים את הטובות ולא מבינים שהכל מאיתו עניין הכרת טובות הבורא יתברך מלבד היותה מידה טובה אמיתית ומחויבת מצד עצמה יש בה עוד תכלית עיקרית ונעלה יותר כי בזה שאתה מכיר טובה למי שהטיב, אתה בעצם יודע שיש פה ידיעת השם והשגחתו והכרה כי הכל ממנו בהשגחה פרטית כי הוא מספק לך את כל צרכיך הידיעה הזו מלבד היותה יסוד המצוות וטהרת הלב וסיבה לביטחון בשם יתברך היא עצמה התכלית להכיר את טובות הבורא עלינו וכמו שכתוב ואולם בעבור זאת העמדתיך למען תדע הרי שאפילו הרשעים העמיד אותם הקדוש ברוך הוא לתכלית הידיעה הזאת פרעה רשע הקדוש ברוך הוא העמיד אותו והשאיר אותו חי למען תדע אפילו רשעים העמידם הקדוש ברוך הוא לתכלית הידיעה הזאת שלמדנו עכשיו שידע שהכל זה מאיתו יתברך כי האדם נברא להכיר ולדע ועל ידי הכרת טובות הבורא מתחזקת הידיעה הזאת כי על ידי ההכרה הברורה שמקבל מהשם יתברך הרי הוא רואה את עצמו קשור אליו יתברך ומתחזקת הידיעה הזאת בלבבו אם אתה יודע שאתה מקבל מהשם וזה הכרה ברורה אתה רואה את עצמך קשור אל השם יתברך ואז הידיעה הזאת מתחזקת בלבבך וזוהי השבה אל הלב שעליה נאמר וידעת היום מהשבות אל לבביך. הקביעה של הידיעה הזו בנפשותנו יש לה דרגות לאין שיעור. וההכרח שתהיה קבועה כמו השגה חושית. כמו שברור לך שאתה הולך למכולת וקונה חלב, שיש במכולת חלב, אתה צריך בהרגשה, בהרגשה חושית להבין שלא החנווני נתן לך את החלב מהמקרר, אלא השם מסר לך את החלב. ככה אתה צריך להרגיש חושית, שכל מה שאתה מקבל, כל מה שאתה מסיק, כל מה שיש לך, זה יד השם הנותנת. לא החנווני ולא המקרר ולא הפרה ולא אף אחד. זה השם הנותן, צריך להרגיש את זה בהרגשה חושית. והרבה יותר מזה עד שזה יהיה בבחינת דעת כי הדעת היא נכבדת יותר מהשגה החושית דעת לא צריכה אפילו הרגשה חושית כשאני אומר לך שתיים ועוד שתיים כמה אתה אומר לי ארבע תוכיח לי לא צריך להוכיח זה דברים פשוטים זה הדעת יודעת כשאני אומר לך שהאלכסון הוא ארוך יותר משתי הצלעות שהוא חותך אותן זה דעת, זה לא צריך להוכיח, זה ברור שהלכסון הוא תמיד יותר ארוך משתי הצלעות. אצלנו צריך שזה יהיה בבחינת דעת שלא צריך לחפש כל פעם תוכיח לי, תוכיח לי, תוכיח לי דעת וגם אמיתתה היא יותר מהשגת החושים העלולים לטעות האמיתיות של הדעת כשאדם קונה חוכמה בינה ודעת חוכמה זה כשאתה למדת אז אתה מחכים בינה זה להבין דבר מתוך דבר דעת זה הגמירות גמירות דעת פירושו שאצלך זה מוחלט הדבר אין על הדבר הזה יותר עוררין אבל על דברים שאתה משיג בחוש אפשר להתבלבל אפשר לטעות אפשר שאדם רואה ולא רואה בדיוק מה שהוא רואה שומע ולא שומע בדיוק מה שהוא שומע. הוא גם לא מבין מה... למה אמרו ככה? למדנו היום בבוקר למי ששמע. איי, איי, שהאדם כביכול הוא מודה לקדוש ברוך הוא, בעצם הוא מבקש. אז גם אמיתתה של הדעת היא יותר מהשגת החושים העלולים לטעות, ומדרגת האדם היא לפי מדרגת הדעת שבו. אז איך אמרנו כל תלמיד חכם שמה? שאין בו דעת. מה הדין? נבלו טובו אמנו. אז זאת אומרת אין בו דעת. אין בו דעת. אז נבלה טובה אמנו. מדרגת האדם היא לפי מדרגת הדעת שבו ויסוד הדעת הוא בעניין האמונה שהיא כיסוד כי לכל התורה כולה, וצדיק באמונתו יחיה. והיא התכלית בעצם, האמונה, יסוד הדעת הוא בעניין האמונה, שהאמונה היא כיסוד כי לכל התורה כולה. והנה, בעניין הרגשת הטובה, אנו מרגישים יותר בקבלת הטובה. והנה בעניין הרגשת הטובה, אנו מרגישים יותר בקבלת הטובה אחרי שנצטערנו הרבה בהיעדרה. אדם רוצה לאכול, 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 אין אוכל, אין אוכל, פתאום איזה טובה, השתבח הבורא. אדם מחכה, רוצה שרכב יבוא, ייקח אותו, מחכה, הוא מפספס את הפגישה וזה וזה וזה, יפש, איך רווח לו, לא, איך הוא מרגיש, הצלת אותי, הצלת אותי. זאת אומרת, ככל שיעדר מן הטובה, לכשתבוא הטובה הוא יכיר בערכה לאין ערוך. הרגשת הטובה אנו מרגישים יותר כשמקבלים את הטובה אחרי שנצטערנו הרבה בהיעדרה. ולא רק בנוגע להכרת הטובה לנותנה הוא כן, אלא שעצם הרגשת הטוב אינה, אינה אלא בהרגשת היפוכו. כמו שאמר הכוזרי בטעם שחייבו חכמים ברכות הנהנין. כי יכיר האדם שאין זה מוכרח מצד המציאות שיקבל הטובה. והכל הוא חסד מהבורא מה יתברך וחייב ליתן ברכה והודעה לשם יתברך על הטוב ועל ידי זה לא רק שמכיר טובה לנותן יתברך אלא שעל ידי זה הוא מרגיש בעצם הטובה באמת למה חייבו אותנו ברכות הנהנים ברכות על כל דבר שאנחנו נהנים ממנו כמו שאוכל פירות אוכל לים שותה יין וכו', למה? בגלל שמזה אדם מכיר שהוא לא מוכרח מצד המציאות לקבל טובות אלא זה חסד של הבורא יתברך וחייב אדם ליתן ברכה ולהודות לשם יתברך על הטוב בזה הוא מכיר טובה לנותן אבל הוא גם מרגיש בעצם הטובה באמת אי אפשר להכיר טובה לבורא יתברך אם אינו מרגיש בגוף הטובה וההטבה. אם אתה לא מרגיש בעצם שקיבלת טובה, אז איך תכיר טובה למי שנתן? אז צריך שאתה תרגיש טובה, שאתה מרגיש שזה טובה בשבילך. רק אם מרגיש שהכל חסד גמור מאיתו יתברך, יכול להכיר טובה כראוי. הנה הולך במדבר וכלו מימיו ובדרך פלא המציאו לו קיתון מים אין לשער גודל שמחתו והודעתו. ואילו הנמצא ביישוב ושותה מים לצומאו אינו מכיר טובה במידה זו והוא רחוק בתכלית מהכרה כזו והרי הכל נהיה בדברו. הכל נהיה בדברו שהגיע כיתון של מים לאמצע המדבר בדרך פלא. והכל נהיה בדברו שיש לך עשרה סוגי משקים על השולחן ואתה עומד ובורר לך מה כדאי לשתות אתה אומר לו, לא, לא, זה לא קר, תביא קרח גם, זה תביא, לא, אל תביא לי פלסטיק, תביא כוס גבוה ככה שיהיה זה, עם שפת דקה שאני ארגיש ככה, אתה יודע, תביא קש, אתה יודע מה תביא קש, לא קש כזה, תביא קש כזה שמתקפל גם, גם זה. <laughs> שהכל נהיה בדברו, גם במדבר זה נהיה בדברו, וגם על השולחן הכל נהיה בדברו. ואילולא חידש הקדוש ברוך הוא את עולמו בכל שעה, הרי היה צמא ביישוב כמו במדבר. המחיה בכל יום תמיד, המחיה בכל יום תמיד מעשה וראשית. הקדוש ברוך הוא מקיים את העולמות כל רגע ורגע. אם לא, אז מאיפה יהיה לך עכשיו שתייה? אם השם לא היה ממציא בכל רגע ורגע את מציאות הנמצאים לא היה כלום. הרי הוא היה צמא ביישוב כמו במדבר. ובמה נגרעה הטובה אם המציאוה לא בשפע ושלא יצטער מה היא נגרעת הטובה הזאת? מה, בגלל שיש לך ריבוי של הטובה והיא נמצאת לך בשפע ואתה לא מצטער להשיגה אז מה, זה לא טובה? בגלל שזה מצוי אז אתה כבר לא צריך להכיר טובה לבורא? אחרי תענית איי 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 איך אדם מרגיש את הטעם של האוכל יא חביבי יא חביבי אבל אם הוא אכל לפני כמה שעות, אז הוא, אה, אני מפוצץ, אני לא, אני לא... הברכה במצב כזה או מצב כזה משתנה, כי אתה לא מכיר טובה, אתה לא יודע. אתה צריך להכיר טובה בכלל שהמערכות שלך עובדות ואתה יכול לנגוס במשהו, שאתה יכול לבלוע, שאתה יכול לטעום. כל כך הרבה דברים יש בדרך עד שאתה צריך להודות ולשבח ולהלל. אבל קשה על האדם להכיר זאת, רק כשהוא מרגיש את סבל ההיעדר, אז הוא מרגיש בטובה שבא אחריו, ומכיר טובה לבעליה. הנה, יציאת מצרים וכל ההנהגה הניסית במדבר, שלא היה שם שום עניין טבעי, לא במאכל ולא במשקה ולא בבגדים. שמלתך לא בלטה מעליך, ורגלך לא בצקה, מוקפים ענני כבוד, עמוד אש, לילה, כל זה תכליתם הייתה לנטוע על הדורות, עניין השגחה הפרטית, ושגם ההנהגה הטבעית היא מחודשת מהבורא, וגם לאחר כל הניסים והנפלאות ביציאת מצרים ובים סוף הנהיג הקדוש ברוך הוא את עם ישראל בהנהגה זו ארבעים שנה כדי להשריש בהם היטב את הדעת והאמונה בזה ואת הביטחון באלוקים ולזה בעניין הבאר אף שהיה נס גלוי בתמידות אך כדי שתהיה הכרה בתוקף כראוי, היה מוכרח שיצמא העם למים וירגישו את ההיעדר. כדי שאחר כך בקבלת הטובה ירגישו בה ביותר, ותחקק יותר בנפשם הכרת ההשגחה. נמצא שמשהו צריכו להיעדר מקודם כדי שתהיה הרגשה חזקה וגדולה בעניין הכרת הטוב לבורא. אתם שומעים? לפעמים הולך הכל חלק, פתאום טק. אה, נתק, לא הולך, לא זז, נתקעים במשהו. לא, מה? מי? מה? הלו, התרגלת? שכחת להכיר טובה? בוא, בוא, נעשה לך עדר כמה זמן. עכשיו תפנה למי שנתן, תיזכר בכלל שהוא נתן, תתחיל לבקש, הוא ישמע כמה אתה מכיר באמת בעניין, ולפי זה הוא ישחרר. כדי שתהיה הרגשה חזקה וגדולה בעניין הכרת הטוב לבורא, שעל ידי הציפייה הגדולה למים, בעצם הפחד מוות, כי אין, אין, ויצמאו העם. ואז אז תיקבע הידיעה אצלם כראוי, אז תיקבע הידיעה אצלם כראוי. והרגש הכרת הטוב, מחזק את הקשר למיטיב, וממילא מתחזק את הידיעה. ועוד שתהיה מבוררת ביותר ההנהגה של השגחה פרטית וכי אין עוד מלבדו אז ההיעדר גורם שאדם יבין שאין עוד מלבדו ומה שהיה צורך כל כך הרבה ניסים וגילויים כדי להשריש לדורות את ההכרה הזאת כי מלבד חולשת ההכרה בכלל בעניינים רוחניים הרי עצם עניין הבחירה שניתנה לאדם וכן מה שהוא רואה מסביבו הרבה אנשים שמרבים בעניין ההשתדלות וגם מה שהוא בעצמו מורגל בתחבולות, קומבינות להשתדל בענייניו וגם ישנה הנהגה שבדרך שאדם רוצה ללך בא מוליכין אותו הוא רוצה להאמין שהפרנסה באה מהעבודה אז אומרים לו הנה בוא תראה שזה ככה, תיפול בפח, תיפול, תמשיך לחפש ככה ולא תכיר שיכולת לשבת גם בכולל וללמוד ולקבל את הכסף עד אליך. כל זה מגביר את החושך וההטעיה מאוד מאוד ואז מתעלמת, דהיינו נעלמת ממנו ידיעת העיקר והיסוד לזה באו הניסים והנפלאות שביציאת מצרים והנהגה ניסית במדבר ובפרסום רב לכל העם למגדול ועד קטן חיו בזה ארבעים שנה כדי לקבוע את הידיעה האמיתית לדורות ולכן ירמיהו הנביא שמר את צנצנת המן שבדורו היו חלושי אמונה הוציא להם ואמר תראו במה הקדוש ברוך הוא פרנס את אבותינו במדבר אתם רואים זה המן זה כל מה שהם אכלו ופה היה את כל הטעמים והכל לא היה במן טעם של מים ושל בשר למה? אם יהיה כל הטעמים לא יהיה תלונות אבל כשאין את זה ויצמאו העם למים עכשיו צריכים את התבורך ומה המרחק היה מאיפה שהם היו מאתם לאלימה? מאות מטרים ושם היה עיינות פה הם התלוננו התקדמו עוד מאות מטרים ושם הם מצאו עיינות מעיינות פה הם שהו יום אחד ושם עשרים יום, דבננו. ישבו חביבי תמורים, היה להם שם תמרים, שבעים תמורים, שתיים עשרה מעיונות, והיה איזה יופי, נאות מדבר. כמה מרחק זהו, אם היית עושה עוד כמה פסיעות והיית בוטח בשם, הכל היה לידך, רק אתה זריז. אבל אתה לא יודע שהזריזות הזאת היא מיותרת. אם תפתח בשם, לא תתלונן, תקבל יותר מהר. אם תתלונן, אז ימתחו אותך כמו קפיץ. בשביל מה לך? ומה שהיה צורך כל כך הרבה ניסים וגילויים, זה היה כדי להשריש, כמו שאמרנו, לדורות ההכרה הזאת. אמרו חכמים זיכרונם לברכה ביבמות ס"ד דלפיכך האבות לא היו ראויים להוליד מתחילה לפי שהקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילתן של הצדיקים אתם שומעים? יש חזנים שהקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילתן אבל לא אשמיעיני יד גולך אלא אם זה יהיה בפנימיות של הפנימיות של התפילה ולא להסתכל כל פעם לצדדים עם מבסוטים מה מוואל ומה זה וזה יגרום לאנשים רוממות שיוכלו להתפלל כמו שצריך אפשר שזה בדיוק מה שמכוון הקודש ברוך הוא כי הוא רוצה שיתפללו לפניו על איזה תפילה כמו של האבות מתאווה הקדוש ברוך הוא לתפילתם של האבות ושל הצדיקים ויש לפרש על דרך זה שאחרי שירגישו בחסרון ויתפללו על זה תהיה הידיעה מהשגחה פרטית בתכלית השלמות אז האדם מודע עד כדי כך שהכל מושגח בפרטיות ויגיע לתכלית השלמות בהשגה זו. אחרי שהשיגו בתפילתם מה שהיה נגד הטבע שלהם, כי הם נבראו עקורים. האבות נבראו ככה, שהם לא יכולים להוליד. לא שהשם עיכב אותם רק, הוא הוליד אותם עקרים. וגם להם עם גודל קדושתם והשגתם תהיה מזה תועלת לחיזוק הידיעה וגם להם עם גודל קדושתם והשגתם תהיה מזה תועלת לחיזוק הידיעה כתוב שמשה רבנו קיבל וזכה לממטאת שערי בינה למה לא נותן להשם שער החמישים? שיהיה לו עוד על מה לעבוד באמונה בשער החמישים. שהוא יעבוד עוד להשיג את השער הזה לברך. <coughs> וגם להם עם גודל קדושתם של האבות הקדושים רגל במרכבה. וגם עם השגתם תהיה להם מזה תועלת לחיזוק הידיעה. הרי ראינו שהקדוש ברוך הוא טען למשה רבנו שאני נגלתי לאבות הקדושים בשם שדי ושמי אדוני לא נודעתי להם זאת אומרת יש עוד השגות שיכולים להשיג אני נודעתי לך בשם הזה והם לא עררו אחר מדעותי אז זאת אומרת גם להם לאבות הקדושים עם גודל קדושתם והשגתם תהיה מזה תועלת לחיזוק הידיעה כי ההתקרבות היוצאת מהשגת המבוקש על ידי תפילה מחזקת הידיעה ביותר. כי ההתקרבות היוצאת מהשגת המבוקש על ידי תפילה מחזקת הידיעה יותר. איזה התקרבות? אחרי שהם זכו לילדים, שזה היוצא מהשגת המבוקש, הם השיגו את הילדים שהם רצו שיהיה להם. אז ההתקרבות היוצאת מזה, שנגרמה בעקבות התפילה, תחזק אצלהם את הידיעה ביותר שאין עוד מלבדו. ולפיכך, גם להגיע ל"וידעת היום השבות אל לבביך" מן ההכרח הוא להכיר בטובות של הבורא, הן הכוללות והן המיוחדות לכל אחד ואחד עד אין שיעור. ולהכיר ביותר את החסדים הרוחניים והטוב האמיתי שהנחילנו הבורא על ידי התורה. חמדה, חמדה. איי איי איי, הקדוש ברוך הוא נתן לנו כלי חמדה שבו ברא שמיים בארץ. מה אנחנו מחזיקים ביד? לא את הפטנט של דור ארבע או דור חמש, לא איזה פטנט של מיקסר מיוחד או מכונית הייבריד או איזה משהו. אנחנו מחזיקים ביד את כל הסודות של כל הבריאה, את ספר התורה שאיתו ברא הקדוש ברוך הוא את כל העולם. הסתכל באורייתא וברא עלמא. את זה נתן לנו ביד כלי חמדה, חביבין ישראל שנקראו בנים למקום. חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום. חביבין ישראל שניתן להם כלי חמדה עוד דרגה. וזה חוץ מהצלם אלוקים שיש לכולם. אז תראו כמה השם אוהב אותם. יש לך את זה. וכל מילה שאתה לומד לא תרי"ג מצוות. איך אתה לא מאושר עלי אדמות? אם היו אומרים לבן אדם בוא תשב <תישאר> פה. כל שיחת טלפון אלף <עוד> דולר.

איי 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 צריך להכיר ביותר את החסדים הרוחניים ואת הטוב האמיתי שהנחיל לנו על ידי התורה וגם את טובתו הפרטית של כל יחיד גם את טובתו הפרטית של כל יחיד שזכה להסתופף בחצרות השם ולהגות בתורה וגם יבין שבעצם אין מגיע לו שום דבר, שום דבר, השם לא חייב לאף אחד שום דבר. וגם יבין שהכל רק לטובה וחסד מאת הבורא. ובזה יכיר ביותר את הטובות ואת המתים, ויהיה שמח בחלקו. ויהיה שמח בחלקו. זה אדם צריך להבין. אבל מה לעשות שרוב האנשים לא מבינים את הדברים, לא מבינים את הדברים כי הם לא מתבוננים בטובות. אילו היו מתבוננים בטובות מתחילת בריאתם, איך הקדוש ברוך הוא הפך אותם, מטיפס רוחם והוציא אותם, ושמח אותם ביד הורים שגידלו אותם, וחינכו אותם, והשקיעו בהם, וטיפלו בהם, וריפאו אותם והכל. וככה המשיכו הכל, ושמו אותם פה, ובחברה כזאת, וחיתן אותם, ונתן להם ילדים, וכולי, מה עשה להם ככה, וככה, וככה, ופרנס, וואי, כמה טובות, איפה אתה עשה לקדוש ברוך הוא? על אחת מאלף אלפי אלפים, ורוב ריבי רבבות, פעמים הטובות שעשית עמנו, ועם אבותינו. מילף יא בביי, מתחיל עכשיו המסלול, כמה טובות. וכל זה על כל שירות ותשבחות של דוד בן ישי, עבדך משיחך. זאת אומרת, כל השבחים בנשמת כל חי שאנחנו צריכים, ואילו פינו מלא שירי חייו ולשוננו, ולנא גם מלאה ושפתותינו כמרחבי רכי אמרו כל זה וכל זה בעל כל שירות, זאת אומרת, זה אנחנו צריכים להוסיף פי כמה וכמה על כל ספר תהילים של דוד המלך ולא נגיע להודות אפילו על אחת מאלף אלפי אלפים ולא באלף אלפים. ובן אדם, איזה תודה הוא מודה לשם, איזה תודה. אתם יודעים מה התודה הכי גדולה של השם יהה? שאתה שומע לו ואתה אומר אני הבנתי, אני יושב פה ללמוד כי אתה רוצה ואני רוצה לעשות את רצונך. אני רוצה לעשות לך נחת רוח, זה הכול. לא רוצה, בלי שכר, עם שכר, לא מעניין אותי. רוצה לעשות לך נחת רוח. לעשות נחת רוח. מה זה לריח ניחוח? שהשם אמר ונעשה רצונו. זה נקרא לריח ניחוח קורבני לשם. מה זה? השם ביקש, ואני עושה רצונו. זהו, זה הכל. זה השמחה הכי גדולה. ואמרתי שפעם פגשתי בעל תשובה אחד שאמר שהוא החליט לחזור בתשובה, הוא לא מאמין שהוא יצא מגיהנום אי שאלתי אותו, אז למה אתה חוזר בתשובה? אז הוא אומר, אני אגיד לך את האמת, אני יודע מה גודל העבירות שאני עשיתי בימי חיי, אי אפשר למחול על זה, אי אפשר. זה לא, לא בר מחילה, מה שאני עשיתי, שם מרחם, שם מרחם, אבל ברור לי שאני לא רגן עליו. אז למה אתה עושה תשובה, הוא אומר, תשמע, ציערתי את הקדוש ברוך הוא כל כך, כל כך, אני יודע, ציערתי אותו כל כך. אני חוזר בתשובה רק להחזיר לו נחת רוח, זה הכל, אני יודע שהוא ישרוף אותי ועושה לי כך וכך, אבל בשביל... לעשות לו נחת רוח כנגד מה שעשיתי לו צחר. אמרתי לו, אין תשובה יותר גדולה מזאת. יא חביבי, איזה גדר הגעת, ללא מטרות שכר, ללא שום דבר. נטו, לעשות רק את רצון הבורא, לעשות לו נחת. איזה תשובה, איזה מדרגה השתבח הבורא. וזה אדם חילוני. שהגיעה להכרה הזאת, לא אדם שלמד ספרי מוסר. נו, <ש> יהי רצון שנשיג משהו מכל מה שלמדנו. רבי חנניהו ברגשו אומר, עושו הקדוש ברוך הוא וכל ישראל לפי כוח ירבו לו עם תורו ומשפחת שנעמור אדם עומס למען סבגו יגדיל תורו ויעדיר.